שלא ייפסק לעולם אמון האדם, החול והים. שלא ייפסק לעולם החול והים. זמזום של גלים, זמזום של המים, של המים, זמזום, זמזום, זמזום של מים. ועל הכתיבה אני בכלל לא מדברת. כמו שאומרים בהונגרית, מי שלא יודע ערבית, שלא ידבר ערבית. בשביל לכתוב צריך לדעת את השפה. והיום זה ברור, אני אף פעם לא יודע עברית, לא כמו הונגרית.